מה נשמע חברים יקרים, אנחנו נמצאים במוצאי שבת סליחות אחרי הבשורות המצוינות על חיסולו של הצורר חסן נסראללה, יימח שמו וזכרו. אני רוצה לספר לכם נבואה מדהימה של ישת המלך המשיח, שלפני קצת יותר מ-70 שנה מספר לנו בהתוועדות שבתאריך כ"ה באלול, שזה יוצא ביום שבת, אז יש מה שנקרא דרך כוכב מיעקב, שהכוכב, שזה הפעולה של מלך המשיח, הוא הולך ומחסל את שרו של אדום, הוא מתחיל לחסל את האויבים של עם ישראל ואומות העולם, וזה דווקא מתייחס לשבת שהיא בכ"ה באלול, וזה בדיוק המצב שנמצאים עכשיו. באותו שיחה כמובן הרבי אומר שזה לא משנה עכשיו מה התאריך, קלו כל הקיצין, הוא כבר צריך לבוא תרף ומיד, ואנחנו לא מחכים לאיזשהו עכשיו הזדמנות מיוחדת, אבל ברור שעכשיו שרים סימנים גלויים להתקיימות של הנבואה הזאת, אז אנחנו עוד יותר מתמלאים וחדורים בציפייה ובאמונה שהנה זה תרף ומיד בא לחיים לחיים, שנזכה להרבה הרבה חדשות חיוביות כאלה. יחי המלך המשיח, לחיים לחיים. אמן. ברוך אתה אדוני מחולב של כל ימי דורו. אמן.